שמחים ומוחאים כפיים, וזה באמת, אתה יודע, מגיע ביחס לתמונות האלה שאנחנו רואים במרכז הרצועה. אז בואו נחזור על הדיווח הרשמי שאתה מביא עכשיו. נכון, גורם ישראלי אומר לנו כרגע שהחטופות נמצאות בידי הצלב האדום. רואים כאן גם מצטט את התקשורת הערבית שאומרת שהצלב האדום עוזב. עניין של זמן טל עד שהם בידיים ישראליות. רשמית עכשיו, סולימאן, אני רוצה שנוודא את זה. שמחים ומוחאים כפיים, וזה באמת, אתה יודע, מגיע ביחס לתמונות האלה שאנחנו רואים במרכז הרצועה. אז בואו נחזור על הדיווח הרשמי שאתה מביא עכשיו. נכון, גורם ישראלי אומר לנו כרגע שהחטופות נמצאות בידי הצלב האדום. רואים כאן גם מצטט את התקשורת הערבית שאומרת שהצלב האדום עוזב. עניין של זמן טל עד שהם בידיים ישראליות. רשמית עכשיו, סולימאן, אני רוצה שנוודא את זה.